אז שכנעתי אותו שיבוא ללונדון לחוג הזה של המערכים היהודים ויסביר להם. והוא בא ואמר, זה סכנה גדולה מדי, הוא מציע שאחד משנינו ידבר, או לא אכפת לו, או הוא, או אני, אבל לא ביחד. שכחתי להזכיר שפעם, לפני זה עוד, אמרתי לו שאני אביא לו הדרכה איך להישמר, איך לנקוט צעדי זהירות. מאיפה היה לי הידע הזה? יום אחד שהיו איומים על החיים שלי, קצין הכנסת סידר לי פגישה עם החבלן של המשטרה, והחבלן של המשטרה לימד אותי איך להפעיל מכונית ולא להתפוצץ, והיה לו רשימה של צ'קליסט כזה, איזה צעדים לנקוט, צ'קליסט די ארוך. את זה הבאתי לפריז ואני הדרכתי את סרטאווי איך לפי הצ'קליסט, איך לבדוק את האוטו לפני שמתניעים אותו. אני משוכנע שהוא בחיים שלו לא עשה את זה, כשם שאני בחיים שלי לא עשיתי את זה. לחזור ללונדון, סרטאווי מתלבט, בסוף אומר לזזל, אני בא. לא אתן להם לכתיב לי מה לעשות ומה לא לעשות. וכך הופענו באספה בלונדון סיטי קאונסל. כבר בשער אנחנו התקבלנו על ידי המון שוטרים. הבית נראה כמו, הבניין נראה כמו מבצר. היו קציני משטרה בכירים. ומסביב לעולם, לא בתוך עולם, אבל מסביב, היו שוטרים. והתחילה אספה, אספה מאוד מיוחדת במינה. כמו עולם עגול כזה, מלא עד אפס מקום, מעברים מסביב הכל, והקהל התחלק לשלושה סוגים בערך שווים. אחד, אנשי אבו נידל, שניים אנשי ביתר ושלוש אנגלים שרצו לשמוע אותנו. ברגע שהוא התחיל לדבר, סרטאווי, אנשי הנידל התחילו לצרוח. בוגד וכל מה שאפשר להגיד, והוא עומד ובלי שום פחד עונה להם בגסות רבה מאוד. נבלות, אתם לא תלמדו אותי מה זה פטריוטיזם פלסטיני, והם צועקים והוא צועק עליהם. כשאני קמתי ללאום, קראת עוד דבר מהביתרים, התחילו לצרוח עליי, ואני עניתי להם גם כן, כמו שצריך. וכך הייתה כל האספה, צעקות פה, צעקות פה, ואז באמצע אומר, סרטאווי צועק עליה, אומר, אתם באמת, אתם מתאימים אחד לשני, אתם אותו דבר, וכו' וכו'. הלכנו לביתה בליווי משטרתי, ולאספה הזאת היו תוצאות מרחיקות לכת. כעבור כמה ימים הופיע באחת העיתונים, שכחתי איפה, שיש ביטון ערבי, אבל אני לא בטוח, יכול להיות עיתון אנגלי, הודעה של אבו נידל, שהוא עמדנו למוות את יאסר ערפאת, את איסם סרטאווי ואת אורי אבנרי, בעוון ככה וככה וככה. טוב, אז לא התייחסנו לזה יותר מדי ברצינות, נפרדנו.